Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengklaim bahwa Israel tidak akan bertahan tetap berdiri tanpa dukungan dari dirinya. Pernyataan itu disampaikan Trump saat merespons sikap Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu yang tetap menyerang Lebanon meski Amerika Serikat dan Iran telah berdamai. Dilansir dari Fiori pada Rabu 17 Juni, Trump menegaskan bahwa dukungan yang diberikannya kepada Israel jauh melampaui presiden-presiden sebelumnya. Sehingga menurutnya tanpa dukungan dari dirinya dan Amerika Serikat tidak akan ada Israel. Can this deal survive if Israel attacks Lebanon? It can, and I consider that the minor war. Iran's the big one, but we have that a little pinprick out there that constantly rears its head, and that's Hezbollah. And, I was very responsible for Syria, and the man that's running Syria now is a person that I put there along with President Erdogan and some others. He's done an amazing job of pulling it together. He's not a Boy Scout, but he's done an amazing job of pulling it together. And he is very good with Hezbollah, does not like them. And I'll tell you what, Israel's fighting Hezbollah too long and too many people are being killed. And you don't have to knock down an apartment house every time you're looking for somebody, because there are a lot of people in those apartment houses, and they're not all Hezbollah, that I can tell you. And I suggested to Israel to let Syria take care of Hezbollah. Because to be honest with you, I think they do a better job of doing it. And I didn't like Syria. I didn't like where 2 hours before we're signing the agreement that there was an attack in Lebanon, in Beirut. It was right in. It wasn't like in the southern side, and it was in Beirut. I did not like that. I let them know that. I didn't like it, not at all. But I think that Syria, he's pulled that country together amazingly quickly. He's very capable, and he's been very good for me. He's protected everything that I've asked for. He's done. And if Israel can't do the job without killing everyone else, he'll do the job. Syria will do the job. Are you frustrated with Netanyahu, sir? No. We had a great relationship. We're talking about some end details. I didn't like that he did an attack based on there was a very minor little thing with some drones that were released, and he ends up doing I saw that attack. I saw where that bomb went. Did you see what happened? That was a vicious, that was too much. You can do too much also. But we've had a very effective relationship. Without the United States, there would be no Israel. Without me, there would be no Israel, because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon. Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers. The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible. I would say of all countries, they've been treated the worst. And they can't defend themselves. And they have Hezbollah, which is a problem for them. So, no, I'm not happy with the way Israel has handled themselves with Lebanon and with Hezbollah. They should have been able to do the job faster. It just goes on forever. And when that happens, it throws a negative light on the big deal, and that's the deal with Iran. So when you ask me about Bibi, an unbelievable relationship. But Israel would have been blown up a long time ago had I not gotten involved. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu buka suara terkait kesepakatan damai antara Amerika Serikat dan Iran. Dilansir dari Fiori pada Rabu 17 Juni, Netanyahu bersyukur negaranya berhasil terhindar dari ancaman nuklir. Menurut Netanyahu, pencapaian paling penting bagi Israel adalah berhasil mencegah Iran memiliki senjata nuklir. אזרחי ישראל היקרים, במשך עשרות שנים אני נאבק במאמצים של איראן להתחמש בנשק גרעיני. אני יכול להגדיר את זה כמשימת חיי.
עמדתי בה עד היום, ואני אעמוד בה גם בעתיד. עם הסכם, בלי הסכם, לאיראן לא יהיה נשק גרעיני. לא היום ולא מחר. כל עוד אני ראש ממשלת ישראל, זה לא יקרה. עכשיו אני שומע אנשים שואלים, מה השגנו? ואני עונה להם, מה השגנו? הרחקנו מעלינו סכנת השמדה מיידית. יחד עם ידידינו האמריקנים, יצאנו למטס התקיפה הגדול ביותר בתולדות ישראל. סיכלנו את מדעני הגרעין, ערפנו את מנהיגי משטר הטרור, ריסקנו את מפעלי הגרעין, השמדנו טילים ואת רוב רובם של המפעלים שמייצרים טילים. פגענו באין ספור תעשיות ותשתיות צבאיות. השמדנו את חיל הים שלהם, את חיל האוויר שלהם, סיכלנו מפקדי בסיס שטבחו בעם האיראני. גרמנו נזק אדיר. אנחנו מעריכים את זה במאות מיליארדי דולרים, יש שמעריכים את זה אפילו קרוב לטריליון דולרים. נזק אדיר לכלכלת איראן, שלקח להם עשרות שנים לבנות. אבל הנה הדבר הכי חשוב. הדבר הכי חשוב, שהצלנו את מדינת ישראל מאיום השמדה גרעינית. כי צריך להבין, איראן דהרה לגרעין, ממש לפני עמקה לביא, היא דהרה לגרעין, ודהרה להתמיד את תעשיית הגרעין והטילים שלה עמוק מתחת לאדמה. אם לא היינו פועלים בזמן שבו פעלנו, ובעוצמה שבה פעלנו, גם בעמקה לביא, ואחר כך בשאגת הארי, בשיתוף פעולה היסטורי עם הנשיא טראמפ ועם הצבא האמריקני, אם לא היינו פועלים בדרך הזו, לאיראן כבר היו פצצות אטום. זה מה שהשגנו. הצלנו את מדינת ישראל מהשמדה. אבל אני אומר לכם, אזרחי ישראל, המאבק לא תם ונשלם. אנחנו נצטרך להמשיך לעמוד על המשמר, להמשיך להיות חזקים ונחושים, להגן על עצמנו ככל שידרש. זה נכון לא רק מול איראן, זה נכון גם מול זרועות הטרור של איראן, שבהם פגענו באופן חסר תקדים. עשינו זאת בעזה, עשינו זאת בלבנון, בסוריה, בתימן, עשינו זאת במחנות הפליטים ביהודה ושומרון, עשינו זאת בכל מקום. חיסלנו את דף, את הנייה וסינואר, יחד עם רבים מראשי החמאס, בעצם כמעט כולם, כל מי שהיה שם בטבח הנורא, אני חושב שנשאר עוד אחד, גם הוא יחוסל. עשינו דבר נוסף. הקמנו רצועות ביטחון עמוקות סביב מדינת ישראל. עשינו זאת בעזה, בלבנון, בסוריה, שם אגב חיסלנו את כל הנשק של צבא אסד, שהיה חוליה מרכזית בציר הרשע. ואני רוצה להעביר, אנחנו נשאר ברצועות הביטחון ככל שידרש כדי להגן על המדינה שלנו. כי אחרי ה7 באוקטובר קבעתי עיקרון פשוט. ישראל לא תאפשר לארגוני טרור לחנות על גבולותינו. לחתור במנהרות טרור לתוך שטחנו. להיערך לטבח קרוב לאזרחינו. צה"ל הגיבורים חוצצים בין המחבלים לאזרחינו. ובעצם מה שעשינו, שינינו את כל תורת הביטחון שלנו. שינינו גם את עצמנו. פרצנו את מחסום הפחד. אנחנו יוזמים, אנחנו תוקפים, אנחנו מפתיעים, ואנחנו הולמים במבקשי נפשנו. ישראל חזקה מאי פעם, וציר הרשע של איראן חלש מאי פעם. Israel kembali berulat terhadap warga Palestina di tepi barat. Kali ini pemerintah Israel mencabut wewenang Palestina atas situs Gua Mahpelah atau makam para leluhur yang dikenal Muslim sebagai Masjid Ibrahimi di kota Hebron, tepi barat. Pencabutan wewenang Palestina atas Masjid Ibrahimi disampaikan oleh Menteri Keuangan Israel Bezalel Smotrich. Adapun berdasarkan perjanjian Hebron tahun 1997 memutuskan bahwa Palestina mengendalikan perencanaan dan pembangunan di kota Hebron. Palestina memegang kendali atas situs makam para leluhur Yahudi dan Masjid Ibrahimi. Namun wewenang itu dicabut oleh Smotrich saat meresmikan pemukiman Doran di wilayah selatan Gunung Hebron pada Senin 15 Juni waktu setempat. Merespon hal itu, Kementerian Luar Negeri dan Ekspatriat Negara Palestina menolak pengubahan status quo. Mereka mengutuk keputusan Smotrich yang mencabut kewenangan Masjid Ibrahimi. Menurut kementerian tersebut, pencabutan wewenang itu melanggar perjanjian Hebron 1997
Kementerian menegaskan bahwa Israel tidak memiliki kedaulatan atas Hebron.